Zakeini ligadel Bonim uvnei vonim Chachomim unevoinim Oy avei Hashem Yirei Elokim Anshei emes Zera koidesh Bahashem dveikim מלכי ליבי מאוהיו סינסינטי על כל העזרה והתמיכה שהיא נותנת ללייזרקה, השמחה שהיא מעניקה לו ושהיא מחיה אותו, בפרט אחרי הניתוחים שעברנו לפני שבועיים, הניתוח האחרון, שהיא באה אלינו הביתה ושמחה את לייזרקה והרימה אותו והצחיקה אותו, בשבילנו זה היה מעין עולם הבא. אני רוצה לברך את ההורים שלה, שיהיה לה הרבה הרבה נחת מהם, נחת יהודי חסידי אמיתי, ושהקדוש ברוך הוא בהרי ויראו את השמחה הזאת, ונשמח כולנו בגאולה השלמה, בעזרת השם.